מסורבי ביטוח משכנתה עדיין יכולים לקבל משכנתאות. כן, זה יותר מסובך ויותר קשה לעשות את זה. אבל גם אם הבנק סירב לתת לכם משכנתה, בגלל שאין לכם ביטוח, עדיין יש פתרונות. עדיין יש פתרונות שאפשר לעשות כדי לקבל את המשכנתה. זה יכול להיות להכניס ערבים, זה יכול להיות אולי להקטין את הסכום, או זה יכול להיות פשוט לדבר עם המאשר של הבנק ולהראות לו את המצב הנוכחי שלכם, איפה אתם עומדים, ולמה חשוב לבנק לעזור לכם לעשות את העסקה שאתם רוצים לעשות, או לצורך פירעון הלוואות אחרות, או רכישת נכס וכו'. בסופו של דבר הבנק, אתם צריכים להבין, הוא רוצה לתת הלוואות ומשכנתאות, ואתם צריכים לעזור לו לקבל את ההחלטה הנכונה, ולעזור לכם בתנאים הטובים ביותר, גם אם זה בלי ביטוח חיים. זאת אומרת, אם לא אישרו לכם ביטוח חיים בחברת ביטוח מסוימת, קודם כל תפנו גם לחברת ביטוח אחרת. אנחנו ממליצים לעשות ביטוחי חיים, כי בסופו של דבר זה אמנם יעבור ליורשים, אבל יהיו להם פחות כאבי ראש בעתיד. לא בכל מקרה, לפעמים הביטוח חיים הוא מאוד יקר, אבל כדאי לעשות את זה. למי שיש בעיה מהביטוח, שיבדוק חלופות אחרות.